הוא עולה יקר, בסדר? זאת אומרת, יש מכלול שלם של מסעים ומתנים קטנים, שהם למעשה מערכת המסע ומתן שלכם עם הצד השני. במציאות ארוכת טווח, בסדר? אני עוד פעם אגיד, אני כל הזמן צריכה להסתייג, כי שוב, יש מכלול שלם של סוגים שונים של מסע ומתן. אבל לא הבנתי שאת אומרת אחרי החתימה, אז בסדר, מתחיל מבחינה שלא אוכפים את ההסכם? לא, או שיש פערים, זה לא לא אוכפים. יש פערים בין ההסכמות ליישום בפועל. ותמיד, אבל יש חוזה חתום. אז מה? אז כבר חוזה חתום. קח אותו לבית משפט, כדאי לך? כן, סבבה. בסדר? זה בדיוק זה. אבל גם אז יש לך פרשנויות של החוזה של כל צדים, ולך ואתה נכנס, נכון, אתמול הרציתי בפני מחלקת ליטיגציה של משרד עורכי דין מאוד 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 מוכר, הם אמרו, מה זה עוזר שיש לך חוזה? הם אמרו, עורכי הדין, אז חתמת. יש לזה משמעויות עכשיו, זה תלוי תרבות, עוד איזושהי הסתייגות, אוקיי? אני מדברת על התרבות הישראלית, מי שמתנהל מול תרבויות זרות, שירים יד ואני אעשה לו את הפיינטיון הזה. בסדר? כן, זה שונה לחלוטין. חד משמעית, חד משמעית. זה שונה ברמות של דרום, דרום איטליה, צפון איטליה. כן, כן. מילאנו או... אבל זה גם שפה להבין, וזה תנועות גוף, וזה... זה עוד פעם, זה הטקטיקה בסוף. את זה אתה יכול ללמוד. לא, כן, וואו. אוקיי? את זה אתה יכול ללמוד. פתח ספר עם רוסים, How the negotiation, the Russian negotiation behavior. לא חסר, אוקיי? אבל אני רוצה שתסתכלו הרגע מהסתכלות על השולחן עצמו למעוף ציפור על מערכת המסע ומתן, ואני רוצה להסביר מה כוונתי. כל מערכת מסע ומתן מורכבת משלושה. הראשון זה כל התהליך up to the table, אוקיי? זה השלב הראשון, נקרא לזה המגרש הראשון שבו מתנהל התהליך, אוקיי? כל ההתנהלות up to the table. מה זה ההתנהלות up to the table? זה אפילו אימיילים שאת מתכתבת והכל. כמה פעמים ניסיתי לתאם פגישה איתו? והוא כל הזמן לפני פרוטי. מה אתם חושבים שזה לא ישפיע אחר כך? מה היה אורך האימייל אפילו? אוקיי? מה, איך, האם תגיעו עם הצ'טה בפה או עם הלשן זית? או עם יד מושטת כמו שדפנה אמרה? זה תלוי. דפנה ראית גם הצ'טה. אוקיי? כי זה תלוי, חשוב לי לומר. כי אם עכשיו לקרה לחצי שנה, הוציא לך את המיץ לעניין הזה, וגם כשאת נפגשת איתו, הוא גרם לך להמתין 40 דקות בחוץ, ואנחנו לא יודעים למה. שימו לב, לא אמרתי למה. זה הכל בקונספציה שלנו, אוקיי? זה ישפיע על ההתנהלות שלי on the table, וזה החלק השני, שהוא הפורמלי שכולם מכירים כמסע ומתן, אוקיי? זה מה שקורה על השולחן, אוקיי? וחשוב מאוד בכל מציאות, אבל במציאות שלכם על אחת כמה וכמה, זה ה-off the table events. הלילה שאחרי, היום שאחרי. מה זה? מה זה off the table events? אני אומרת שהם חלק ממערכת המסע ומתן. מה זה off the table events? איך אתה חוזר אליו? איך אתה מגיע אליו? לא, אחרי היחסים, אחרי הליכוד. off the table. יש עדיין מעט יחסים. כל המעט יחסים כאילו בבין אישית. זה משהו הרבה יותר רחב. זה אירועים שקשורים, שמשפיעים על המסע ומתן. כי before the table, אתה חושב על off the table, כאילו אם אני עכשיו קונה לפינה, יש מצב שהיא... נגיד, סתם, יש שנה. לא ידעתם מה אתה מדבר. לא, נגיד, עכשיו, אולי אתה מדבר בבוקר או שהיא תלך בערב. לא ידעתם מה אתה מדבר. בסרטים זה ככה. אוקיי, סבבה. אבל אתה חושב על זה כבר עוד בשלב שלפני שליגשת לפני שליגשת. חד משמעית. אבל בואו ננסה רגע להיות, אני באמת אומרת. יכול להיות צד שלישי שיכול להשפיע. אני אגיד לך למה, כי בחיזור לא חשוב לך תוצאה, חשוב לך יחסים. אוקיי? עזוב את זה שנייה. באמת, אני מדברת על עכשיו, תחשבו על מסע ומתן שאתם מנהלים בימים אלו, עסקי, מקצועי לכל דבר בעניין. ואני אקח דוגמאות אפילו. בואו, קדימה, אני אשמח, בשביל זה אני פה, בשביל זה די רזמינה אותי, אוקיי? מה עם ה-off the table events? אירועים שחיצוניים לצדדים, שלא קשורים לצדדים, ומשפיעים על המסע ומתן. מיתון, מצב כלכלי. משפחתי, משפחה, לא יודע. יום בשבוע, שעה. איזה גביר. עוד, יותר, שער דולר. חבר'ה. אוקיי, לא יודעת מה, פתאום נכנס מתחרה בשוק, פתאום משבר כלכלי, פתאום... יוון, פורשת לא איפה. למשל, עכשיו פה זה כבר מאוד תלוי בעולם התוכן הספציפי של כל אחד ואחד, אוקיי? כי גם אתם, יש לכם ביניכם אתגרים שונים. אני עשיתי את זה גנרי לכולכם, אבל אם אנחנו מדברים על עולם תוכן, מהו עולם התוכן של הסטארט-אפ שבו אתה עושה כדי ממנו? Outdoor activities. אוקיי, לצורך העניין, נדבר אחר כך, זה יכול להיות מעניין. אוקיי? יש לי אאוטדור נהדר למסע ומתן סתם שלו. זה לא משנה. לא, זה משנה. אז אני אסתם אחר כך, כי זה מעניין אותי. נגיד, אאוטדור אקטיביטי, הוא מתנהל לצורך השמחה? צורי. צורי. צורי מתנהל במציאות שהיא מרובת שחקנים, יש המון תחרות בענף הזה.
לעומת זאת תהיה מי שהמציא שפיץ של קומקום, שהוא, מה שנקרא, כולם מדבקים על דלתותיו, אוקיי? יש לזה משמעות במסע ומתן. ולכן אני אציג לכם היום כלים שהם רק דיאגנוסטיים. כי אחר כך הטקטיקה של השוטר הטוב, השוטר הרע, את זה אתם יודעים לעשות. השאלה היא מתי לעשות את זה ומול מי. בסדר? טוב. אז אני כאן מציגה איזושהי ספרות מקצועית, שהיא ספרות... חבר'ה, אם אתם מתנהלים עם חול, מצב, פתאום אירוע שקורה בחול, חילופי שחקנים, אוקיי? בקרן ההון עכשיו המנהל שאיתו התנהלתם, או הקונטקט שלכם עכשיו השתדרג, החליף זה, פתאום נכנס מישהו אחר. אוקיי? אלו אירועים שלא קשורים אליכם, אבל באיפה משפיעים, נוגעת למיומנויות הקצה, כמו שאמרתי, לטקטיקות. אני מבקשת מכם, וזו החשיבה שאני מעניקה פה בתפיסה שלי, לראות דברים לא רק על המיומנות ההתנהלות על השולחן, אלא שוב, כמו שאמרתי, זום אאוט, להסתכל על דברים הרבה יותר ממקובה אסטרטגית, לפני שאני מקבל עכשיו החלטה מיקרו-טקטית איך לכתוב לו את המייל הבא. בסדר? ולכן אנחנו נתחיל, כי כל מסע ומתן מתקיים בשלושה מעגלים שונים. המעגל הראשון והחשוב ביותר זה מה אנשים מביאים לשולחן, למעשה. זה כל העולם הזה של מאפייני האישיות של השחקנים. היום אני אציג כלי אחד, הוא כלי שפותח על ידי דוקטור ערן שדח, טיפולוגיות אישיות במסע ומתן. ערן הוא חבר בצוות המסע ומתן המתכלי צוות 7, מי שמכיר, והוא מבוסס על עבודה שעשו עם מסעים ביטחוניים בעיקר. אם רלוונטי שם במציאות מאוד משברית, באיפה רלוונטי במציאות שבה לא חיי אדם אלו שעושים. אחר כך אנחנו נדבר על היחסים והקשר בין הצדדים. האם אתם מכירים ויש לכם היסטוריה או לא? ודרך אגב, ההיסטוריה לא צריכה להיות קשורה לסטארט-אפ שאתם בונים. זה יכול להיות אפילו הרבה קודם, אוקיי? כשאני מגייס עון עצמי, הרי מה זה? זה למנף מארג של קשרים ומכירויות קודמות למסע ומתן הנוכחי, אוקיי? ואם אני בסכסוך איתו, הוא חושב שאני לא רציני, אז הוא לא ישקיע, ולמרות שנהייתי מאוד, מאוד רציני מאז שעבדתי בתור מלצר, למשל, אוקיי? וכמובן הקשר הדברים הרחב שקשור לעולם התוכן. שוב אני אומר, בסוף כל ההרצאה שלי, השאלה החשובה ביותר זה ונסה, איך אנחנו עושים את הפיינטיון ואת האדפטציה של מה שאמרת, לעולם התוכן הספציפי שלנו. כי אצלי בענף, אין עוד מישהו עם רעיון כמו שלי, לא קיים, אני בלעדי. לעומת מישהו, כמו שאמרתי לפני רגע עם צורי, שהוא מתמודד מול ריבוי שחקנים, וגם צריך לשים דגש על הייחוד שלו בהשוואה לכל היתר. בסדר? יש פה גם אלמנטים של אסטרטגיה שיווקית, שצריך לקחת בחשבון. אז, כל מסע ומתן למעשה מתקיים בשלושה מימדים. המימד הראשון הוא המימד של ההתנהגותי, מה אנשים מביאים. המימד השני זה פסיכולוגיה, תקשורת, קבלת החלטות, מגדר, תרבות, כל מה שאנשים מביאים איתם, תחשבו על הנושאים ונותנים כסק, אוקיי? של דאטה שמגיע לשולחן. תפיסות עולם, חינוך, קרבה לדעת, אוקיי? לכלול שלם של דברים שמשפיעים על האופן, יתחיל פילוסופית, טבע אדם טוב או טבע אדם רע? טוב. זאת שאלה, והיא משפיעה לאיך אתה נושא ונותן. ואם אתה מתנהל מול מישהו שבתפיסה שלו טבע אדם רע, קשה. השיניים של הגלגלים לא... אני צרפתייה במקור, יש איזה מונח בצרפתית, אומרים סרטון פארון, זה לא מסתובב עגול, אוקיי? איך אני יודע אם מישהו טוב או רע כשאני נפגש? אני לא יודע, אבל אני מעלה לך את השאלות הללו, כי זה בדיוק המטרה, זה בדיוק הערך שאני רוצה להציג לך. מה אני לא יודע ומה אני מחפש כשאני נפגש אותו בפעם הראשונה? מרביתכם, בפגישה הראשונה כבר תשימו הצעת מחיר, תגידו אנחנו רוצים אקוויטי ככה ועבור ככה, טעות. לא מדויקת? צריך לראות האם זה נכון לעשות את זה, אוקיי? תשאלו, כאילו, את שואלים אותך. אני לפני כן אעשה משהו אחר. אני לפני כן יבין מולי אני מדברת. אני אעשה איתו שיחה, ואני לא מדברת על סמולטוק, חבר'ה. אני מדברת על שיחה מקצועית עניינית, להבין האם המשקיע הזה, מה שחשוב לו, זה כסף, והוא מחפש בסופו של דבר לשפר את מצבו, ואז בוא נדבר על הריבי, בוא נדבר על האחוזים, ותוך כמה זמן אנחנו מכסים את זה, אוקיי? או האם מה שמעניין אותו זה ההצלחה של הסטארט-אפ, כי הרעיון מדבר אליו, וכי הוא לא יודעת מה חסיד של התחום, או כי הדלקתם אותו, וזה סרט אחר לגמרי, חבר'ה.
וגם הטקטיקות יהיו אחרות. בסדר? כי עם אחשני, אני יכולה להיות הרבה יותר רגשית. אני יכולה להשתמש בין דמיון מודרך, בין NLP. כי אני מדברת איתו על מה יהיה, וזה מדבר, אוקיי? זה לוחץ לו הכפתור רלוונטי, מתאים. אוקיי? הממד השני הוא הממד התשתיתי. מה מבנה המסע ומתן? אוקיי, היסודות של המסע ומתן. אני אתן לכם דוגמה. מסע ומתן עם תיווך, לקנות דירה. איזה מבנה מסע ומתן זה? זה האווירה והחוויה שיש לך מהסיפור, אוקיי? זה כבר סיפור אחר. אני שואלת structure wise. מסע ומתן, אני הולך לקנות דירה ויש לי מתווך. מה זה גישור? מה ההבדל בין גישור למסע ומתן? אני אענה אחר. גישור בא להגיע לעמק השווה. לא יודע. תלוי מה האינטרסים של הצדדים. גישור מתן. אבל זה לצאת בתחושה של... גישור שתי הצדדים כבר... ציפור זנים? לא בהכרח. לא קשור, לא. קודם כל שני הצדדים רוצים... מה יש בגישור? תודה רבה. רוצים לפגש בהם? בגישור, יש בגשר. יש גשר. מסע ומתן אין. למעשה גישור זה מבנה. מסע ומתן מאוד מסוים. מסע ומתן למצוא צד ג' זה גם אומר את רצונות שני הצדדים. שניהם רוצים להיפגש איפה שהוא. לא בכך. יכול להיות שהכרחו אותם. יכול להיות שהכרחו. יכול להיות שבמשפט אמר להם לכו עכשיו בגישור. אוקיי? יכול להיות שהבעל רצה ללכת אבל הוא צריך להסכים לזה, זאת אומרת. שבורר אומר לך בוא אליי, נראה לך... לא, הוא יכול להגיד שהוא לא רוצה גישור. פורמלית הוא צריך להסכים. אבל הוא גם יודע שאם הוא לא יסכים, יש לזה משמעויות. נכון, נכון. ולכן, זה מאוד תלוי כבר בפרסונות, אוקיי? אבל למעשה, מבחינה מבנית, ישנם כמה מבנים למסע ומתן. מסע ומתן פשוט, שזה מסע ומתן דו צדדי, בילטרלי, מרביתכם מתנהלים במסע ומתן כזה, אוקיי? וכשאני אומרת דו צדדי זה לא שני אנשים, זה שני צדדים, אוקיי? אפל IBM, זה ממש לא שני אנשים, בסדר? מסע ומתן באמצעות צד ג' תיבוך, גישור, בוררות, פישור, סולחה. אתם שאתם מביאים את המפתח שעכשיו יכריע בין שני המייסדים בגלל שהם במחלוקת מקצועית, אז הם מביאים איש מקצוע שיגיד מה נכון. אני חושב שאתה יכול גם להביא גם מישהו מצד שלישי שיכול, זאת אומרת, גם במסע ומתן רגיל, שישפר לך את ההצעה. אז עברת מבנה כזה למבנה כזה. אז עברת מזה לזה. יש לזה משמעויות. זה לא מתווך, אני לא מדבר על מתווך. הדבר אתה יוצר אירוע חיצוני שהוא משפיע. זאת אומרת, יש לך משמעויות, ולא רק משמעות מסוים. עורך דין אולי, כלומר זה... עורך דין זה כזה. כזה? זה כאילו, הרי הוא כאילו שלוח שלך, אוקיי? אז הוא האקסטנשן שלך. זה עדיין מוצדדי. בית משפט, לא? זה גם... בית משפט זה... זה זה. זה זה. עוד. אין. מה זה ישיבה דירקטוריון? מה, ריבוי משתתפים? מסע ומתן מרובה משתתפים. בסדר? אני אדבר איתכם רק על המבנה הזה, אבל חשוב לי שתדעו שיש עוד מבנים. במציאות נגיד עכשיו יש ישיבת צוות, אוקיי, למשל, ואז הכלים אחרים לגמרי. למשל, פה כלי של בניית קואליציות הוא מאוד רלוונטי. לא רלוונטי פה בכלל. בסדר? זה ככה... אני מראה לכם, אוקיי, למעשה, עד כמה מסע ומתן זה משהו שצריך להקדיש למחשבה. זה לא עכשיו הקו הסן. בסדר? אבל גם כשאתה נושא ונותן עם מישהו, יש לו את הבוס, יש מסביב גורמים... זה מה שאמרתי פה. כן. הדו צדדי, כן. עדיין יש המון שחקנים. כן. נכון, אבל פורמלית זה עדיין דו צדדי. כן. IBM, אפל. בגלל כן, זה דיברתי כן. על גופים גדולים, כדי ש... כי הרי זה ברור שם שיש... כן. עכשיו, אתה יכול למצוא את עצמך בזה, אתה יכול למצוא את עצמך בזה, אתה יכול למצוא את עצמך בזה. אני, כפי שאמרתי, אדבר איתם בעיקר על זה. אבל המבנה התשתיתי, כל מה שקשור לתשתית, זה על מה מבוסס למסע ומתן. האם יש אמון, אין אמון. האם אנחנו מבוססי כוח, מי צריך את מי יותר. אוקיי? זה כל מה שקשור ליסודות של התהליך. ובסוף, רק בסוף, אנחנו אחרי כזה...